לכלוך. ונניח שעכשיו אני מת, או פותח מכבסה בשירות עצמי, הראשונה בארץ. אני שוכר מבנה קטן, קצת מוזנח, בדרום העיר, וצובע הכל כחול. בהתחלה יש שם רק 4 מכונות ומכשיר מיוחד שמוכר הסימונים. אחר כך אני מכניס גם טלוויזיה, ואפילו מכונת משחק, פינבול. או שאני שוכב על הרצפה בחדר האמבטיה שלי עם כדור ברקה. אבא שלי מוצא אותי. הוא בהתחלה לא שם לב לדם. הוא חושב שאני מנמנם או משחק איתו באחד המשחקים הטיפשיים שלי. רק כשהוא נוגע לי בעורף, הוא מרגיש משהו חם ודביק נוזל לו, מהאצבעות לכיוון הזרוע, הוא קולט שמשהו לא בסדר. אנשים שבאים לחבס במכבסה בשירות עצמי הם אנשים בודדים. לא צריך להיות גאון בשביל לעלות על זה. ואני, באמת לא גאון ועליתי. בגלל זה אני מנסה כל הזמן לייצר במכבסה אווירה שמחלישה את תחושת הבדידות. הרבה טלוויזיות. מכונות שמודות לך בכל אנושי כשאתה קונה את הסימונים. תודה. תמונות של הפגנות ענק על הקירות. השולחנות לקיפול כביסה בנויים באופן כזה שהרבה אנשים יאלצו להשתמש בהם באותו זמן. זה לא מחסכנות, זה מכוון. הרבה זוגות הכירו אצלי בזכות השולחנות האלה. אנשים שפעם היו בודדים, והיום יש להם מישהו, לפעמים יותר מאחד, שנרדם לידם בלילה, דוחף אותה מתוך שינה. דבר ראשון שאבא שלי עושה זה לרחוץ ידיים. רק אחר כך הוא קורא לאמבולנס. השטיפה הזאת של הידיים תעלה לו ביוקר. עד יום אותו לא יסלח לעצמו עליה. יתבייש אפילו לספר לאחרים איך הבן שלו שוכב גוסס לידו, והוא, במקום להרגיש שזה צער או חמלה או פחד, משהו, לא מצליח להרגיש כלום חוץ מגועל. המכבסה הזאת תהפוך לרשת. רשת שתהיה חזקה בעיקר בתל אביב, אבל תצליח גם בפריפריה. ההיגיון שמאחורי ההצלחה יהיה פשוט. בכל מקום שיש בו אנשים בודדים וכביסה מאוכלכת, תמיד יבואו אליי. אחרי שאמא תמות, אפילו אבא שלי יבוא לחבס באחד הסניפים האלה. הוא אף פעם לא יכיר שם בת זוג או ידיד, אבל הסיכוי ידחוף אותו כל פעם מחדש. ייתן לו איזו רבע תקווה.